יום אחד נכנסה יעל לסל הגדול של אמא. יעל אמרה, הסל הזה יהיה הבית שלי. הבית יפה, עגול, הבית צבעוני, ירוק, אפור, כחול. שמחה יעל, איזה בית יפה, איזה בית נעים. בית זה המקום שסיפור חיים מתחיל. בית זה המקום בו אנחנו גרים, משחקים, עובדים, מתבגרים, חיים. אנחנו בסיוון ביצוע מאמינים שמצוינות בבנייה היא קודם כל ההבנה שאנחנו בונים דירות לאנשים ולמשפחות, הרבה משפחות, בכל רחבי הארץ. מאיר ימים בנתניה, פארק TLV תל אביב, חוות גורדון תל אביב, הרצליה הילס, בת ים, רחובות עילית, ועוד המון פרויקטים חדשים שבדרך. מה אתם רואים פה מאחוריי? מנופים, עצים, פיגומים. אצלנו בסיוון ביצוע רואים ילדים צוחקים, חיים חדשים, התחלות חדשות. לבנות לאנשים זה חייב להתבסס על אנשים. האנשים שעובדים בסיוון ביצוע הם הנכס העיקרי שלנו. הם אנשי המקצוע הטובים והאנושיים ביותר שיש בענף הבנייה בישראל, עם ניסיון רב ויכולות גבוהות. אבל יותר מזה, הם בני אדם. הם אוהבים בני אדם וקשובים לצרכים של הלקוחות. השילוב בין מקצועיות לאנושיות מאפשרת לסיוון ביצוע לשמור על ה-DNA הייחודי רק לה. אותו DNA שבנה אותה לפני 15 שנה, הוא מאפשר לה להתפתח ולהוביל את הפרויקטים הגדולים ביותר בישראל עד עצם היום הזה. לבנות למשפחות זה לבנות בסטנדרט האיכות הכי גבוה. זה מתחיל קודם כל בדרישות הגבוהות שאנחנו מציבים לעצמנו, וזה ממשיך בדיוק בפרטים. הכי קטנים, אם זה בנראות אסתטית, שהכל יהיה בגמרים מדויקים והראויים ביותר. מבחינתנו, כל דירה שאנחנו עושים היא למשפחה שלנו, כך שאין פשרות בכלל. לבנות למשפחות זה להצמיח אנשים. אנחנו בסיוון ביצוע מאמינים שצריך לגדל ולעצב את הדור הבא של המהנדסים ומנהלי הפרויקטים בחברה. לתת להם אופק ולהכשיר אותם לניהול הפרויקטים הגדולים בישראל. לאפשר להם ללמוד מאנשי המקצוע הטובים ביותר בתחום הבנייה ולהכין אותם לאתגרים הבאים. לבנות למשפחות, המשמעות היא להיות מעודכן בטכנולוגיות החדשניות ביותר. החדשנות שלנו באה לידי ביטוי בשיטות בנייה מתקדמות, בפתיחות לחומרים חדשניים. אנחנו לא מפחדים להתחיל תהליכים חדשים, אם נדע בסוף שזה ייטיב עם הלקוחות שלנו. אנחנו תמיד עם יד על הדופק, במה שקורה בעולם, ומכניסים חברות סטארט-אפ להכנת טכנולוגיה ובקרה מתקדמות, ועמידה קפדנית בלוחות הזמנים. אנחנו בסיוון ביצוע גאים לקחת את הענף הבנייה קדימה, לעולמות חדשים ושמחים על ההכרה בפריצת הדרך שעשינו בהרצליה הילס, שעליה קיבלנו את המקום הראשון בתחרות מצוינות בבנייה. מהלך שחשף את השוק הישראלי לציפויים חיצוניים, איכותיים וחדשניים יותר תוך קיימות לאורך שנים. לבנות למשפחות זה קודם כל שירות אישי. אצלנו כל לקוח מלווה מהרגע שרכש את הדירה ועד מסירתה. אנחנו מתלבטים איתם, מייעצים להם, מתרגשים איתם. אנחנו חולקים איתם את הניסיון העשיר שלנו ומנסים להגשים עבורם את כל החלומות. להיות חברת הביצוע הטובה בישראל ששמה את הדייר לפני הכל.